בחדר, שיר שנקרא Temporary Satisfaction. והאמת שאני חושבת שזו פעם ראשונה שאנחנו מנגנים אותו פה בארץ, כן? זה שיר שכתבתי בדיוק על המצב הזה, על הרגע הזה שבו אתה מרגיש איזשהו סיפוק ממשהו כל כך כל כך מסוים וכל כך נקי. הסיפוק הזה נמשך בדיוק כמה שניות. אתם יכולים לקחת את זה לאיזה מקום שתרצו. זה בדיוק זה, הרגע המזוקק הזה, ואני מודה ושמחה שהצלחתי לכתוב את מה שאני בדיוק בדיוק מרגישה. Temporary